אז קודם כל, היי, ניסים לוי. אני ממש מתרגש להיות פה. באמת מתרגש, זה לא רק ביטוי. אני מנחה למיניות קשובה. אני אספר לכם טיפה איך זה התחיל. כשאני בעצם בא מהייטק. הקריירה שלי היא מהנדס תוכנה, מנהל בהייטק, שיום אחד נפלה עליי טרגדיה אישית מאוד קשה, ובת הזוג הקודמת שלי ככה חלתה ונפטרה, ואני מוצא את עצמי לא כאן, לא בעניינים. ובאמת מסתבר בדיעבד שהחוויה הזאת, מפגש עם המחלה ועם המוות, עשו לי טרנספורמציה מאוד מאוד גדולה. וכשפגשתי את אשתי, סמדר כפרה עליה, מי מכירה אותה פה? מהממת. אז באמת באחד המפגשים האינטימיים שלנו, הראשונים, היא אמרה לי משהו כמו, אני קצת מרים לעצמי, אבל אני אומר את זה באמת בצניעות, כי זה קשור להרצאה, קשור למה שאני הולך לדבר עליו היום. היא אמרה לי, חשבתי שבמיניות אני בתוך מרחב פתוח, בשדה פתוח, וגיליתי שאני בצריף סגורה, ועכשיו יצאתי למרחב פתוח. מה עשית? מה אתה עושה? איך אתה עושה את זה? ואמרתי לה, אני לא עושה כלום. ואת הכלום הזה, על הכלום הזה אני הולך לדבר היום, ולהראות שנוכחות גברית היא המתנה הכי גדולה שגבר יכול לתת לאישה. גם לעצמו, גם לעולם, גם בחיים בכלל. אבל זאת באמת המתנה הכי גדולה. זה לא הביצועים, זה לא הפירוטכניקה שתמיד חשבתי שזה שם, אבל זה ממש לא שם. והיום נדבר על המושג האמורפי הזה שנקרא נוכחות, וזה באמת על נוכחות גברית. אז ההרצאה אומנם לגברים, או מדברת על גברים, עלינו, אבל נראה לי שנשים שנמצאות כאן בהחלט יכולות ללמוד המון על בן הזוג, על גברים בכלל, ועל איך להיות באמת במרחב הזה של אינטימיות. אני לא אשכח את זה שבאחת הפעמים בניסויים הראשונים שלי, אני כזה מגיע עם כל הרצון שלי לתת לבת הזוג שלי, ואני ככה בן אדם מאוד נותן ואכפתי, ככה החשבתי את עצמי, והאמת שבאמת גם רציתי לתת והתאמנתי בזה ככה, איך לענג אותה הכי טוב, ואיך לגרום לה ליהנות איתי הכי בעולם, ושהיא תרגיש הכי טוב. ואני רואה שככה פתאום אני מרגיש שאני לבד, שהיא לא איתי, בזמן שאנחנו עושים אהבה. נעצרה. אני כזה קולט את זה, ואני שואל אותה, מה קרה? מה קרה לך? אז היא אומרת לי, אני מרגישה שאתה לא איתי, שאתה לא כאן. ואני לא יכול להגיד לכם כמה שהדבר הזה היה כמו סכין בבטן. כמה שהדבר הזה פגע בי. כי אני, מבחינתי, כמו שאמרתי לכם, באתי באמת עם כל הרצון הטוב, עם כל הפתיחות שלי, עם כל האהבה, עם כל הרצון לתת, והיא אומרת לי משפט כזה, אבל אני כאן. מה את רוצה? ישר ההתגוננות, אני כאן. והפגיעה הזאת ככה לקחה אותנו לכמה ימים שלא דיברנו, כי כזה באמת נסגרתי ונעלבתי, ובאמת ניסיתי להבין למה היא מתכוונת. אבל לקח לי שנים, ממש שנים, של התפתחות, למידה, התחברות לעצמי, מדיטציות, עד שהצלחתי להבין למה היא התכוונה באמת. וכשהבנתי את זה, אז באמת הכל השתנה. וזה הנוכחות. אז אני אנסה ככה להראות לכם מה זה נוכחות. קרה לכם פעם שדיברתם עם מישהו
ככה, רציתם לדבר משהו אישי עם חבר או עם מכר קרוב, אדם קרוב אליכם, והוא ככה או יתעסק בטלפון מדי פעם, או ככה נזכר בכל מיני דברים על עצמו והכניס לשיחה, וממש השתלט על השיחה, ואתם ראיתם שהרגשתם שהוא לא ממש מקשיב לכם. קרה לכם כזה דבר פעם? למי קרה? כל הזמן. כן. מה פתאום? אז ככה זה מרגיש כשאין נוכחות. ונוכחות זה כשאנחנו באמת באמת עוזבים את הכל, עוזבים את המטרות, את היעדים, מה אנחנו רוצים להגיד, ובאמת, כאילו, את הרצון להוביל, לענג, לגרום להגיע לאיזשהו יעד, ובאמת באמת נמצאים ברגע הזה, נושמים ומרגישים את מה שקורה כאן ועכשיו. ותכף אנחנו נבין את זה יותר טוב. אז קצת על מה נוכחות מאפשרת לנו, כדי שתהיה לכם מוטיבציה כזה להיכנס לנוכחות. הקליקר הזה לא משהו. הוא לא נוכח. אוקיי, אז אני קצת אדבר בהכללה על גברים ונשים, אז תסלחו לי. נשים צריכות מרחב בטוח כדי שהן יהיו מסוגלות להרפות ולהתעורר מינית. לעבור את המסדרון הארוך הזה, לפעמים האינסופי, כדי להגיע לעוררות המינית. כשהגבר נמצא שם ברגע, בדרך כלל. אז כדי להפוך למוד מיני צריכה ביטחון שהוא מרחב בטוח שהוא לא רק פיזי, אלא הוא גם רגשי, וזה העניין. ונוכחות מאפשרת את המרחב הרגשי הבטוח הזה. כשאני נמצא שם איתה, כשאני משדר לה, אני כאן, אני איתך, ותכף נבין איך עושים את זה, אז היא מרגישה בטוחה, ואז היא יכולה פשוט לשמוע את הכל, לסמוך עליי ולהיות איתי. כנראה שזה מה שאשתי הרגישה, או מרגישה. שהיא באמת יכולה ככה לעזוב את המחשבות, את הדאגות וכל זה, ובאמת יש כאן מישהו שנמצא, ואפשר להיות איתו. אוקיי. אם נחזור רגע לשיחה שדיברנו עליה קודם, אז תארו לכם שאותו אדם שאתם מספרים לו משהו אישי, שהוא ממש מסתכל עליכם, ממש כמו התרגיל המדהים שנועה עשתה פה, שהוא ממש מסתכל עליכם, שהוא מרגיש אתכם, שהוא מביט לכם בעיניים, שהוא לגמרי איתכם, שהטלפון בצד, והוא ממש ממש איתכם. איך זה מרגיש? נכון שזה מרגיש נהדר? הרגשתם את זה פה. אז בדיוק ככה, עד רבה במפגש המיני. כששם אנחנו עירומים, תרתי משמע, ואנחנו חשופים, ואנחנו פגיעים, אנחנו רוצים שהצד השני ואנחנו להיות ממש ממש בהקשבה, כדי שיהיה אפשר באמת לנהל להיות באינטימיות הזאת. מה אני אגיד לכם? נוכחות זה להיות חד עם החושים. להיות חד ולהיות אחד עם החושים, עם התחושות, עם מה שאני מרגיש. כי כאן ועכשיו, כל מה שיש, כן, אני עכשיו מדבר אליכם, אבל כל מה שיש בעצם, כל החוויה שלי היא מורכבת מתחושות בגוף שלי. הנשימה שלי, התחושות בגוף שלי, החושים שלי. וכשאני נוכח, אני לגמרי אני לגמרי חד, ואני לגמרי פה. אז זה בעצם להתחבר לעצמי.
צריך כמה קליקים פשוט עד שזה קורה. אוקיי, בואו נדבר קצת על הפערים במיניות בין גברים ונשים. אז על פער אחד ספציפי. כמה זמן לדעתכם לוקח לגבר להתעורר מינית במפגש מיני, כשמתחילים אותו? כמה זמן? 10 שניות, 5 שניות? 30 שניות. 30 שניות. כן, דקה. או, מלא זמן. מי זה העגלה הזה? 5 שניות, בן אדם. וכמה זמן לאישה, לדעתכם? אין לדעת. תלוי בתנאים, ביום. אין לדעת. גיל, עניינים, זה אין לכם תשובה ברורה. זה אין לדעת, גיל. $1,000,000? שאלת $1,000,000. כל אחת יודעת על עצמה, שונה בין אישה לאישה, נכון? אז במחקרים שעשו לנשים בממוצע לוקח משהו כמו 20 דקות, אבל זה במינימום. 20 דקות כשהתנאים באמת מאפשרים, לפעמים קצת פחות כמובן, זה תלוי. זה מתחלף בין אישה לאישה וזה מתחלף אצל אותה אישה, תלוי באיזה יום בחודש אנחנו נמצאות, באיזה תקופה בחיים, גיל וכו'. מה מצב היחסים בינינו, זה תלוי בהמון דברים. אבל נגיד שזה 20 דקות, ולפעמים זה חצי שעה ולפעמים זה 40 דקות, אבל נניח שזה 20 דקות. אוקיי? אז מה שקורה, הפער הזה, זה שהפער הזה הוא בעצם מפריד בין החוויה של הגבר ושל האישה בתוך המפגש המיני. זאת אומרת, שניהם נמצאים בעולמות שונים לגמרי. כשהגבר כאילו מעורר מינית, חם וזה, וכאילו כולו בעניין, האישה אפילו עוד לא... על מה אתה מדבר? כאילו, אני בכלל במכונת כביסה, בהסעות, בסנדוויצ'ים. וככה זה נראה. תראו. כשהגבר ככה אחרי דקה, נתתי לו זמן, כן? נתתי לו... אחרי דקה, 2 דקות נגיד, נמצא פה בעוררות מינית הכי גבוהה שיש, ואחרי שהוא כבר הגיע לאורגזמה, האישה נמצאת פה. היא עוד לא הניעה, מה שנקרא. ורק כעבור 20 דקות, לא היה לי מספיק מקום פשוט על השקף. כעבור 20 דקות היא מגיעה לעוררות, והגבר כבר לא איתנו. צערנו. אז מה שנוכחות עושה זה היא מאפשרת לאזן את הפערים האלה. מאפשרת לגבר ולאישה לנוע ביחד לעוררות. זה לא שהוא עכשיו יתעורר לאט או משהו, אבל הוא לפחות יוכל להיות איתה ולא להיות בחוויה אחרת לגמרי. Yes. אנחנו מדברים על גברים. זהו, אז אנחנו נגיע לזה. אנחנו נדבר על מה נשים צריכות לעשות או יכולות לעשות. אז ככה קצת מתחבר למה שנועה אמרה מקודם, נוכחות, אינטימיות, הקשבה. בסוף אנחנו מדברים על ביטוי של אהבה. קצת על למה אנחנו הגברים נחטפים. למה אנחנו נחטפים? למה אנחנו לא יכולים להיות בנוכחות? למה אנחנו בראש ולא כאן ועכשיו בגוף? בזמן המפגש המיני, לא תמיד. אבל למה אנחנו עפים לראש ולא נמצאים כאן? אז בואו נראה כמה דברים. אוקיי, אז המדע מראה שכשגבר בעוררות מינית, הוא פחות במודעות ופחות בקשר. הוא כרגע במצב תודעתי אחר לגמרי. במילים אחרות, גברים שנמצאים בריגוש מיני, פחות יכולים לתקשר, להיות מודעים למישהו אחר, הם יותר בתוך עצמם.
וממש אפשר לראות את זה, כי המוח נכנס למצב פעולה, למצב של ריגוש ותשוקה ואקשן ומשימה, והוא בדרך לשם. אז, וזה מה שככה אנחנו בראש, אנחנו לא בגוף. הדבר הבא זה לדעת, לענג אותה, להוביל, לשמור על זה שאני אחזיק מעמד, לא לגמור מהר, שתהיה לי זקפה. כל זה מתפרש, או המשמעות של כל זה בשביל הרבה גברים שחושבים ככה, זה להיות גבר. ואנחנו כולנו רוצים להיות גבר בעידן שלנו, בעידן שבו אנחנו חיים, גם נשים רוצות להיות גבר. כולם רוצים להיות גבר. אבל זה לא בדיוק הדבר הנכון. כאילו, כשאנחנו חושבים על זה, אז אני גבר מעצם היותי. כאילו, למה אני צריך להוכיח את הגבריות שלי? וכשאני מנסה להוכיח את הגבריות שלי, אני עולה למחשבות ואני צריך לתפעל את כל הדבר הזה. כן, לענג אותה, להוביל, לדעת מה אני עושה, כל זה. לא, אני לא חייב, אני יכול פשוט להיות ולזרום ממה שקורה. והפחד הזה שלא תהיה לי זקפה, הוא פחד שמורכב משני פחדים. מצד אחד, אם אין לי זקפה, או אם יורדת לי הזקפה, אז אני לא גבר. אוקיי? וזה חוזר לדבר הקודם. מצד שני, אם יורדת לי הזקפה, זה אומר אולי שהיא תחשוב שאני לא נמשך אליה, שהיא לא מושכת בעיניי. ואז אוי ובוי. היא תיעלב, היא תיפגע, תהיה דרמה, ואני נמשך אליה, אני לא רוצה שהיא תחשוב את זה. אז מה אני עושה? הולך לספרייה, בוחר סרט, כן? או חוויות מהעבר, או מהפורנו, ואני מריץ אותו, וככה אני כאילו מתחזק את הזקפה שלי, אבל בעצם אני לא נוכח כאן איתה, שזה הרבה יותר חשוב אולי. פורנו, מדע בדיוני, הזוי, שקרי, לא אמיתי, נחמד, לא אומר שלא, נחמד לפעמים, אבל לא קשור למציאות, באמת, לא קשור למציאות. ואנחנו, בעידן שהפורנו זמין לנו, אנחנו לומדים שככה עושים אהבה, שזה לעשות אהבה, שזה, אתם יודעים מה? אפילו לא לעשות אהבה, שזה ליהנות ממין. איך נהנים ממין? ככה. ביצועים, יכולות, מהירות, עוצמה, חזק, יותר גדול, יותר הרבה. וזאת טעות. כי בעצם החיבור נמצא בנוכחות, אבל הפורנו לוקח אותנו, מוציא אותנו מנוכחות, וזה בעיה לחזור. אנחנו נדבר על איך חוזרים. לא אוהב אותי. היי. אוקיי, הנה זה קורה. אז איך שומרים על נוכחות? ואני רוצה לשתף אתכם היום בכמה דברים שאני עושה כדי להחזיר את עצמי לנוכחות, כדי לשמור על הנוכחות שלי. אז דבר ראשון, אז דבר ראשון, אני בא עם כוונה להיות נוכח. זה אומר שאני ממש אומר לעצמי, לפני המפגש המיני, אני אומר לעצמי, אני הולך להיות נוכח. אני מזכיר לעצמי. אחר כך אני שוכח מזה, כן? אבל אני מזכיר לעצמי, אני מבקש להיות נוכח. אני רוצה להיות נוכח, רוצה להביא את הנוכחות שלי. הדבר הבא זה במקום להתמקד בביצוע, כן, כי אני רוצה להיות גבר,
במקום להתמקד בביצוע, אני שומט את זה. ואני, כל פעם שהמחשבות שלי הולכות לביצועים, לתוכניות, לתנוחות, למה אני עושה, נעים לה, לא נעים לה, כן נעים לה, אני מחזיר את עצמי לגוף. מה זה מחזיר את עצמי לגוף? זה פשוט, תחשבו על זה שהמודעות שלנו היא כמו פנס, והיא יכולה להיות או במחשבות, כן, על מה אני הולך לעשות ואיך אני הולך לעשות, או הפחדים, הדאגות, מה יהיה, כל זה. אני מכוון את הפנס הזה לתחושות של הגוף שלי. זה מה שמחבר אותי לכאן ועכשיו. תחושות גוף, אני מתבונן על התחושות גוף שלי, ואני מתבונן על הנשימה שלי, ואני נוחת לתוך הגוף שלי. קשבה. ממש, קשבה. ואני נמצא בתוך הגוף, ואני אומר, יש את הקול הזה בראש שאומר לי, רגע, אבל צריך לתפעל את כל זה, אתה צריך לענג אותה, מה, היא תחשוב עליך וזה וזה, שאתה לא יודע, שאתה לא נמשך, שאתה לא אוהב, שאתה לא זה. לא, לא, הכל טוב. חוזר לגוף. והדבר שהכי עוזר לי זה להאט. וכשאני אומר להאט, מכירים את המשפט הזה ממבצע סבתא? אתה מתחיל הכי מהר שאתה יכול, ואז אתה מגביר. אז אצלי זה הפוך. אתה מתחיל הכי לאט שאתה יכול, ואז אתה מאט. להאט זה אומר, אני רק מניח את היד. היד לא מתחילה לרוץ ולשוטט וללכת לכל מיני מקומות. אני רק מניח אותה. בדיוק, גם במבט, נכון. אני מאט, ממש. כאילו, לפעמים זה נורא קשה, כי אנחנו מרוגשים, ואנחנו רוצים, זה כמו בשיחה, השתיקה המביכה, זה קצת אותו דבר. לשהות, בדיוק, להיות, להקשיב, להיות נוכח. אז יכול להיות שזה קצת מביך בהתחלה, אבל זה ממש עוצמתי. Next. וכמובן, כשכל אלה קורים, אוקיי? כשכל אלה קורים, אז אני כבר לא צריך לדאוג לזקפה. היא תקרה מעצמה. היא לא צריכה את הסרטים שיש לי בראש בשביל לתחזק אותה, אלא היא פשוט קורית מעצם החיבור, מעצם הרגע, נוכחות ברגע. ועכשיו אליכן, נשים, מה אתן יכולות כדי לעזור לבן זוג שלכם לחזור לנוכחות? אז קודם כל, לזכור זה לא נגדך. כן, כי ראינו את כל הסיבות שמשפיעות עליו ולוקחות אותו לכל מיני מקומות, לוקחות אותו מנוכחות. הוא יעבוד על הנוכחות שלו, אבל זה לא נגדך, זה לא בגללך. זה לא שהוא רוצה לנצל אותך או לפגוע בך, הוא לא רע, הוא לא רוצה לקחת ממך משהו, הוא לא אגואיסט שחושב רק על עצמו. לא, הוא פשוט, יש מלא דברים שמעיפים אותו מהנוכחות. ואולי הוא גם לא ידע על נוכחות, זה גם יכול להיות. וזה ככה קצת הפוך ממה שנשים עושות בדרך כלל. נשים רואות שהגבר מתקדם מהר, ומה עושות? נותנות גז. אז הן רוצות ככה להאיץ את עצמן ולאלץ את עצמן להתעורר ולהיפתח מינית. למה? כי לא לייבש אותו, לא לקלקל את החגיגה, לא לבאס, כן? אז מאיצה. וזה לא עובד. זה לא עובד. כשאישה מנסה לעשות את זה, אז דווקא, אתם זוכרים את הגרף? ה-20 דקות הולך ומתרחק לחצי שעה, ל-40 דקות, לבכלל לא. שניהם מתאמצים. גם הגבר ממש משקיע ומתאמץ, נושרת לו היד, או הלשון, וגם האישה מתאמצת, עובדת. זה מוציא אותה
מההרפאיה הזאת שאנחנו מדברים עליה. לפתוח פה בכוח? פרח. לפתוח פרח בכוח, נכון. לפתוח פה בכוח, הלכתי למקומות אחרים. ולהזכיר לו, לא להתבייש להזכיר לו, בעדינות. כשהדבר הראשון קורה, לזכור שזה לא נגדך, אז את לא נפגעת, את לא נעלבת, את לא עכשיו מגיבה מתוך מה אתה עושה לי, אלא את מגיבה מתוך זה שאת זוכרת שהוא באמת שכח רגע. אפרופו זכר, שכח. כן, זכר. אנחנו הזכרים שוכחים לפעמים. צריכים תזכורת. אז אפשר להזכיר לו, אבל בעדינות. קצת יותר לאט. ואת יכולה לנשום בעצמך. קצת יותר בקול כזה. לנשום, ואז הוא יכול להיזכר. יכול להסתנכרן לנשימה שלך ולחזור להיות איתך. אוקיי. אז בואו נתנסה ונחווה. אני רוצה להזמין אתכם לחוות ככה בקטנה, דקה, שתיים, נוכחות. אז זה אומנם תרגיל לזוגות, אבל מי שכאן עם חברה, אז אפשר לעשות את זה עם חברה. מי שחברה, חבר, מי שלא, אז אפשר לעשות את זה עם עצמו. אוקיי? ומה שאני אבקש מכם, זה ככה לשים את שתי הרגליים על הקרקע, להזדקף בכיסא, ולקחת נשימה עמוקה. מעולה. וכשאתם ממשיכים לקחת עוד איזה נשימה או שתיים, נסו להרגיש את התחושה שיש לכם בגוף, במקומות שהגוף נוגע בכיסא. קצת כואב, קצת מגרד, קצת מזיע, קצת קר אולי. אוקיי. ועכשיו אני אזמין אתכם לפנות אחד לשנייה. לפנות ממש אחד לשנייה. להסתובב טיפה. נושיט את יד ימין. הושיטו יד, והאישה מניחה את היד שלה על היד שלו. ואז הגבר, עם היד השנייה, עם יד שמאל, סוגר. כמו טוסטר. עכשיו אני אזמין אתכם להיות הגברים, להיות לגמרי עם התחושה בכף היד שלכם. ממש להרגיש מה קורה בכפות הידיים שלכם. אתם מוזמנים גם להסתכל על בת הזוג. לא חייב מבט חודר בעיניים, אבל להסתכל עליה, לראות מה איתה, מה שלומה, איפה היא. זה מביך אותה, זה אולי מרגש אותה. כן? בואו ניקח עוד כמה שניות ככה. בלי מילים. ואל תשכחו לנשום. אני רואה פה כמה שעוד מעט אני צריך להזיק להם טיפול נמרץ. לנשום. יופי. מזמין אתכם להגיד ככה תודה עם העיניים. זה לזו. ולחזור לכאן. איך זה מרגיש? איך זה הרגיש לכם? בתור אישה ואישה זה הרגיש... אני לא באתי להיות גבר, הבנתי את זה עכשיו הרגע.
לא בא לך להיות גבר. ברור שעשני אישה. כן, יש מישהו או מישהי שרוצים ככה להגיד במילה? מילה אחת. חום. אינטימיות, נכון. חיבור? להרפות, נכון. כן, כן, נכון, להרפות. מחשבה? הקשבה. כן, יופי. נכון. אז לסיום אני רוצה להגיד עזבו אתכם מביצועים, זה לא... זה יצא מהביצועים, זה של 2024. אני באופן אישי באמת חשבתי שאני חייב ללמוד לבצע יותר טוב. ובאמת נהייתי מאסטר בזה, אבל זה לא ממש עזר לי. כי באמת מה שהיה חסר זה נוכחות. וכל אישה, ככה אמרתי שאני אכליל, אז אני חושב שגם כל גבר, אבל כל אישה תעדיף נוכחות על פני ביצועים. לגמרי מסכימה. כאישה. נוכחות על פני... זה לא שביצועים זה לא חשוב, צריך לדעת מה עושים, כן? אבל כל האקרובטיקה והפעלולנות והזה, זה לא מה שיעשה את זה, כן. ברגע שאתה בנוכחות, אתה אמרת, צריך לדעת מה עושים. אז אנחנו לא צריכים לדעת מה עושים. הגוף יודע. הריקוד הזה קורה. בדיוק, נכון. כי אתה בהקשבה ואתה... בדיוק, כשאנחנו בנוכחות, הגוף כבר יודע. עכשיו, לפעמים בא לך אותה תנוחה כל הזמן. כן. ואז מתחיל הראש להגיד, מה, את לא מגניבה? כן, את משעממת, את לא מספקת את הסחורה. ואז מתחיל ויכוח בין הראש לגוף. בדיוק, נכון. מה עושים? מה עושים? שוב, מה שעושים, אני אגיד עוד מילה על הקצב של האישה, שאמרנו שהיא נורא איטית, לוקח לה איזה 20 דקות, אז אני אדגיש את זה. הקצב של האישה, לפחות בהתחלה של המפגש, בדקות הראשונות, הוא קריטי כדי להביא את הגבר לנוכחות. זאת אומרת, זה הקצב הנכון שצריך להיות כדי באמת ליצור את הסינכרון הזה ביניהם. הקצב הוא המדריך של שני בני הזוג. זה הקצב הנכון להתקדם בו, וכשאנחנו מנסים לעקוף את הקצב הזה, מה שקורה זה באמת, הזכירה ורד או פרח, הפרח נסגר. וכל הדבר הזה הולך ומתעכב, לפעמים גם ממש אנחנו נתעצבן, נכעס, זה לא יקרה, אנחנו נתאכזב וכו'. אז תתנסו בזה, בלתת לקצב שלכן, אנשים, דווקא כן להכתיב את הקצב, ולא הקצב המהיר של הגבר, כי לאן אנחנו ממהרים בעצם? מה מחלקים בסוף? מה הפרס? מה? כביסות. מעולה, מדהים. אז אני רוצה להודות לכם שהייתם כאן בנוכחות מלאה איתי. ואני מזמין אתכם, יש כאן בחוץ ספרים שלי, מוזמנים לרכוש, וזה ברקוד לאתר שיש בו הדרכות, קורסים ומאמרים שיכולים להעשיר את חיי המין שלכם והאינטימיות שלכם. אז המון תודה. וואו, תודה רבה לאניסים ולנועה ולקרן.